ברוכות הבאות לפודקאסט פוקוס עלייך, צילום, עסקים והלב שביניהם. אנחנו תמי ורחל, שתי צלמות, שתי נשים עצמאיות, שמביאות לכאן שיחות עומק מהשטח, על יצירה וקריירה, על אימהות וניהול עסק, על השראה, על שחיקה, על חלומות, ועל איך תשמרי על הנקודה שבך, גם כשמסביב הכל רץ מהר. בכל פרק נצלול לתוך נושא אמיתי שנוגע בכולנו, נדבר בגובה העיניים, נשתף, נצחק ונכוון ביחד לתמונה המדויקת שבך. אז שימי אוזניות, קחי נשימה, ויאללה, בואי נשים פוקוס עלייך. היי תמי. היי רחל, איזה כיף. שוב כאן. עברנו את הפרק הראשון, את הפחד הראשוני, כמו שדיברנו עליו בפרק הקודם. מי שלא הקשיבה, לרוץ להקשיב לפרק הקודם, כי אנחנו קצת בהמשך אליו. נכון. נכון, אז רגע, בוא נעשה רגע. אז אני תמי, אני אחזור שוב על... אנחנו נעשה בפרקים הראשונים היכרות, ואז נתקדם הלאה. כן. אז אני תמי פדובה, חשוב להגיד, כי זה באמת קשה להיית. נכון. אימא לשני ילדים חמודים, וצלמת כבר כמעט 10 שנים, כיום מצלמת ניובורן ותינוקות, ומעבירה קורסים בצילום ניובורן. נכון. אז אני רחל פרלמוטר, אימא ל3 בנים, אנחנו שתינו אימות לבנים. אנחנו יוצאות ביחד, זה חבורת בנים. חבורת בנים, רוני, נתנאל ואיתמר, זה הילדים שלי, ואני צלמת כבר 13 שנה, אני צלמת חוץ של ילדים, משפחות והפקות אופנה, ומורה פרטית לצילום, ובעצם הפודקאסט הזה נוצר בשביל לתת כוח נשים, אימהות, עצמאיות, בדיוק, ולתת השראה וכוח, ולשתף גם מהדרך שאנחנו עברנו ועוברות, ומהסיפורים ככה שמתחת השטיח לפעמים, בדיוק, ואנחנו רוצות ככה לצלול לפרק השני. אז זה יהיה כזה סוג של קצת המשך מהפרק הראשון, שסיימנו אותו בעצמאות עם אמונה, קישרנו את האמונה בכל הדבר הזה. דיברנו על זה בעצם, אני אעשה תקציר, שבעצם שבן אדם שהוא שכיר, הוא בעצם, הוא יודע כמה משכורת נכנסת לו בסוף החודש, ובן אדם שהוא עצמי, כביכול, הוא לא יודע איך הוא מתחיל ואיך הוא מסיים, ואז אנחנו דיברנו על זה, על העניין בעצם של השותף, שאנחנו מכניסים כאן בעצם שותף לעסק, שזה בעצם הקדוש ברוך הוא, ואנחנו קצת משחררים מושכות, ואנחנו עושות כמובן דרך, בדיוק, אנחנו עושות דרך, עושות בעצם את כל התהליכים, בסופו של דבר... עושות את ההשתדלות שלנו, את המקסימום השתדלות, כמון בבוקר, עושות את כל הפעולות שתכננו מראש, בשביל שדברים יקרו, ומעבר לזה אנחנו משחררות את התוצאות, את מה שיקרה עם ההשתדלות שאנחנו עושות, את מה שיגיע אלינו. נכון. זה פשוט להתאמן שוב ושוב, ולשחרר את השליטה הזאת. היה לי פעם כזה לטלפון, תמונה עם כיתוב, והיה כתוב, מה ששלי יגיע עד אליי. זאת אומרת, מה ששלי הוא שלי, הוא יגיע עד אליי. אני אעשה את הדרך שלי בעצם להגיע לזה. אגב, אני הרבה עם משפטי השראה מול העיניים, וכל פעם אני מחליפה בהתאם למצב. אז באמת העניין הזה של התוצאות, דיברנו הרבה על אמונה, ועכשיו אנחנו קצת רוצות לגעת בעניין הזה של, אז מה אם אנחנו מאמינות, אז מה אנחנו משחררות את הפחד, אבל אנחנו עושות דברים, והתוצאה כביכול לא מגיעה לתוצאה שאנחנו רצינו. אני זוכרת שאחרי 7 לאוקטובר, שזה נושא בפני עצמו, נכון. מה שעברתי אז היה לי, שמתי בפלאפון, שומר מסך, מה שזה היה כאילו, כל אוקטובר, כל מה שהיה לי אז, כאילו נמחק כל היומן, אז כתבתי, מה שלא קרה באוקטובר, החזיר את עצמו בנובמבר ובגדול. נכון. ובאמת זה היה מולי איזה חצי שנה, ואמרתי כאילו, וואלה, החזיר את עצמו בגדול. ואם לא בנובמבר, אז גם בחודש אחר. זה בעצם העניין, זה פשוט העניין שאנחנו משחררות שליטה, ואנחנו רוצות ליהנות מהדרך. עכשיו, איך בעצם נהנים מהדרך? זאת אומרת, הדרך... קודם כל בוא נבין שאין קיצורי דרך. נכון. אוקיי? באמת מלא פעמים חושבים יודעת מה, גם אם לוקחים מלא קורסים, גם אם הולכים אחד על אחד, יש איזושהי דרך שצריך לעבור אותה, בשביל להגיע לכל מיני דברים, בשביל להגיע להצלחה, שזה דרך שלא קשורה רק למשהו שאתה לומד, זה משהו על הניסיון שלך בשטח, על הניסיון שלך עם לקוחות. הנפש שלנו צריכה לעבור תהליכים את המכשולים שאת מתגברת עליהם. ממש כאילו, יש דרך שצריך לעבור ואין לה קיצורי דרך, וזה לא יעזור לשלם מלא כסף, או לעשות את הסטודיו הכי מפואר בעולם ברגע שאת, שנייה אחרי שאת מסיימת את הלימודים, לא יעזור. ויש לנו מלא סיפורים שאנחנו יודעות שהיו מעולם, כאלה שבעצם אמרו, אוקיי, אנחנו נשלם לכך וכך, נשלם להיא, נשלם לפה, ויהיה כך וכך. בסופו של דבר, אם את לא עוברת תהליך בדרך, את יכולה ליפול. ומה זה אומר תהליך? תהליך גם תמיד זה את אומר... נופלת, אבל זה כאילו מחשל אותך יותר, כאילו כשאת עוברת תהליכים, את בעצם כבר יודעת להתמודד עם הכישלונות האלה,
ואת יודעת איך לקום מזה ואיך לצמוח מזה, שזה הרבה יותר חשוב. נכון. ובעצם כל ההתמודדויות, למצוא בזה הזדמנות, למצוא בזה משהו שאת גדלה מזה, צומחת מזה. נכון. יכולה אחרי זה להעביר את זה גם הלאה, אבל באמת הדרך הזאת היא דרך ארוכה, כל אחת עוברת את זה בצורה שונה, וגם זמן אחר, זאת אומרת, את יכולה לראות מישהי שהיא צלמת רק 2, ואת אומרת, אמא, היא נראית בביטחון שלה ובתמונות שלה. נכון, אני רוצה לדבר על זה גם, על הקטע הזה של האין קיצורי דרך, אני רוצה לגעת קצת מנקודה שאני חושבת שהרבה פחות מסתכלים על זה, זאת אומרת, מסתכלים על הדרך בתור עצמאית, ואני מסתכלת על הדרך של הקיצורי דרך, עוד מאז שאנחנו ילדים קטנים אפילו. לפעמים, אני זוכרת את המידע שלי, פעם דיברה איתי, וסיפרתי לה בדרך אגב, סתם, שאמא שלי נפטרה, היום ספציפית יצא היום פטירה שלה, והיא אמרה לי, וואי, לא נראה עלייך. ואמרתי, אוקיי, מה זה אומר לא נראה עלייך? ואז הבנתי שבסופו של דבר, אני, כמו שאני, הדרך שאני עברתי, היא הייתה קשה. אני חושבת שתמי גם תזדהה עם הסיפור. כל אחת מאיתנו, אנחנו עם תיקים. ובסופו של דבר, גם מה שעברתי, גם לפני העצמות, זאת אומרת, צריך להבין, אנחנו בתור אנשים שגם מה שעברנו בתור... שמי שאני היום זה כל התהליכים שעברתי, וגם מי שאני היום בעסק, זה גם תוצר של כל הדברים שאני חוויתי, גם בהתחלה שלי. וצריך להבין את זה ולחבק את זה, כי לפעמים מתכחשים לזה. ואז זה גורם להרבה קשיים שנופלים עלינו, כי אנחנו נאבקים איתם. ברגע שאנחנו מבינים שזה האור שלנו וזה היופי שלנו, פעם אמרתי משפט של לקחת בעצם... אני רוצה לקחת את הניסיונות שעברתי, ואני מדברת לא רק ניסיונות, אל תיקחו לקיצון, אוקיי? אמרתי, אמא שהיא נפטרה, בואו, מבחינתי, כל אחד עובר ניסיונות, אין דבר כזה אדם שאין לו ניסיונות. אני רוצה לקחת את הניסיונות שעברתי מהגב שלי, ולעשות מהם נעלי עקב עם פלטפורמה ענקית. יפה. עכשיו, זה ממש ככה. אני כאילו, כשאת מדברת על זה, עולה לי כל מה שהיה באמת אחרי 7 לאוקטובר, שבעצם היה לי יומן קדימה ממש, עם קורס שהיה צריך להיות, וגם חול, היה לנו לקוחות מחול. כן, לקוחות מחול שביטלו לנו ככה. היה לי ממש כאילו יומן שהייתי סגורה עליו, אמרתי כאילו יופי, אני אחלה חודש, ופתאום קרה מה שקרה, וקמתי למחרת בבוקר, ואת מי בכלל מעניין כסף, עבודה, כאילו, הכל מבחינתי נחת, ואני נכנסת רק לחרדה של מה יהיה, איך יהיה, איזה עולם אני נמצאת, כאילו... אפילו לא מדברים על כסף. כן, ממש. נכון. אני גם... כאילו זוכרת זוכרת שסיפרתי לך שהיה איזה בן אדם מחול שסגרתי איתו צילומים, כן. והוא כותב לי בראשון בלילה, שאז היה אצלו מוצאי חג, הוא אומר לי, אז מחר אנחנו נפגשים בעין חמד ב8 בבוקר, אנחנו רק מסתכלים על מספרי ההרוגים שהולכים ועולים. ואני כאילו אומרת לעצמי, איך אתה מסוגל בכלל לחייך למצלמה? אני מרגישה שהעולם חרב עליי, כאילו ממש. לא יודעת איך לקום מזה, והיה לי גם באמת את השבוע וחצי שלא ידעתי באמת איך לקום מזה, וניסיתי קצת להיכנס לזומים ודברים, אבל עדיין הרגשתי שאני צריכה משהו יותר חזק מזה. והיו לי שתי אופציות, או להיכנס לדאון הזה ולהגיד, טוב, בוא נגיד את האמת, זה הכי קל. זה הכי קל, באמת, כי הרי כולנו בדאון, זה לא שאת עכשיו מוזרה. ולהיכנס לחדשות, כן, ולהיכנס פנימה. כן, ולהיות שם כל היום, ורק להיכנס לאינסטגרם זה מספיק בשביל להיכנס לכל החרדה. נכון. ועם הילדים, וכאילו איכשהו להגיד, טוב, בסוף אני אצא... לא לחשוב באמת קדימה. נכון. וכמעט הייתי שם, כאילו זה ממש, היה לי שבוע כזה. ואז אמרתי לעצמי, בעצם יש לי פה הזדמנות, מתוך כל הכאב שאני נמצאת פה, היה המון כאב, המון פחד, המון חרדה, המון תחושות. אמרתי, קחי את כל הכוח הזה, את כל הכאב והקושי הזה, תקחי אותו, תהפכי אותו לכוח, תהפכי אותו למשהו שיעצים אותך, שיחשל אותך, שכאילו שיבנה אותך. דיברה איתי בטלפון, וגם היה קשה להבין, כאילו, היה קשה מאוד מאוד לזקק את זה. זאת אומרת, שאנחנו בתוך הקושי, מאוד קשה לקחת ולקום. עכשיו אני כאילו מסתכלת על זה אחורה, אבל אז... עכשיו אנחנו מדברות על זה כמה זמן, כמעט 2 שנה וחצי. כן, ולכן, אני חושבת שזה... ומה עשיתי אז? ואז הייתה לנו שיחת טלפון ארוכה. ממש, אמרתי, אני צריכה משהו, אבל שירים אותי ממש, כי כאילו, אם לא, זה לא יעבוד, אני צריכה משהו חזק. והחלטתי לקחת עזרה מבחוץ, ופשוט ללכת על ליווי עסקי. נכון. ולמה הייתי צריכה אז ליווי עסקי? כי הרגשתי שאני צריכה משהו שירים אותי מכל כיוון, שכאילו, שיבנה אותי מחדש, שיפרק שיעשה דרך, אתה צריכה דרך. יבנה את הפירוק שלי, כאילו של החלקים ממש, הרגשתי שאני צריכה משהו חזק, וזה משהו שהיה לי מלא זמן בראש שאני רוצה. אבל אם דיברנו אז על טיימינג, נכון, הרגשתי שזה הטיימינג, שעכשיו כשאני כולי מפורקת, בא לי משהו חזק, משהו שיקח אותי מכאן קדימה, ויקח את כל הקושי הזה לצמיחה, וזה באמת מה שעשיתי.
אין, זה העניין. בסופו של דבר, אם נסכם את זה ככה במילים... ותחשבי עכשיו, כאילו, אני אומרת, איזה מטורף, כאילו, הדרך שעברתי מאז הליווי, כאילו, איך זה היה לטובה כל הדבר הזה, וכאילו, אז לא ראיתי את זה בצורה כזאת, זה היה רק רע. וככה, כל דבר שכאילו, כל קושי... אני חושבת שבסופו של דבר, בדיוק, ברגע שאת עוצרת שנייה, ואת רגע מבינה שאת הסיטואציה, את מסתכלת את זה שנייה ממבט מבחוץ, שזה משהו יכול לעזור, נגיד אפילו שיחה עם חברה, אפילו שנייה לשמוע משהו, רגע להבין, רגע לצאת בוא נקרא, מכל המעגל של הכאב. שלכל אחד יש לופ, אנחנו דיברנו 7 באוקטובר, דיברנו על פטירה, יכול להיות גם סתם משהו, סתם חיים, סתם עבודה, שאת נמצאת פשוט בלופ מסוים, ואת אומרת, רגע, איך אני עוצרת את זה שנייה ויוצאת מהכאב, אני חושבת שמה שעושה זה לקחת כמה צעדים אחורה מהסיטואציה, ולהסתכל על המקום מלמעלה ולשתף. לפעמים מילה פה, מילה שם, פשוט עוזרת לך להגיע לשלב הבא. ועל זה אנחנו בעצם רוצות גם לדבר הפרק הזה. זאת אומרת שבעצם שאת נמצאת בתהליך מסוים, ואם נעצור את מה שאמרת שנשתף, אז אפשר לגשת לדבר שכל כך רציתי לדבר עליו, ובעיניי הוא אולי הדבר הכי טוב שאני יכולה לדבר עליו, שזה הסביבה, כמה הסביבה תומכת. כמה הסביבה, כאילו, היא חלק ממה שאני היום, וכאילו, לא יודעת מה הייתי עושה בלי זה. נכון, אולי נשתף כל אחת קצת מעצמה, ואז בואו תיקחו את זה עליהם, כי אנחנו חושבת שאצלנו הסיפור הוא קצת, כל אחת זה הסיפור שלה. אני אשתף ככה מהדרך שלי, וככה אני חושבת שכל אחת תוכל לקחת מעצמה את הנקודות קטנות שיכולות לעזור לה. אז בעצם אני עבדתי בתור גרפיקאית, למדתי צילום בתור תחביב. המחשבה שלי בצילום היה, אני אצלם את האחיינים שלי, הייתי הכי קטנה בבית. אמרתי, יש לי מלא אחיינים לצלם, ואני אצלם גם את הילדים שלי שיגיעו, אז למה לא להיות צלמת? ואמרתי, המשפט שאמרו לי, הסביבה, סביבי, החברות הזה, מצילום לא עושים כסף. ופעם זה מה שהיה, זה היה לפני יותר שנים, זה היה לפני 14-15 שנה, ופעם היה מספר צלמות בודדות, שהם היו הכי מצליחות בשוק, השאר דידו אחריהם עם קביים, ואז אמרתי, אוקיי, אבל זה היה תחביב שלי, וכשלקחתי מצלמה, באמת הרגשתי הכי מאושרת בעולם, אבל הבנתי שבמקצוע שאני אעסוק בו, לא חייב שאני צריכה להיות מאושרת בו, אני צריכה להביא כסף. וזה בעצם הנקודה. זה רחוק ממני היום, אבל זה ממש משהו שניהל מלא אנשים פעם. בקיצור, התחלתי לעבוד בתור גרפיקאית, הייתי מעצבת אתרים, גרפיקאית, זה היה נחשב, אבל לא היה לי את התשוקה לזה. ועברתי עוד יום ועוד יום, ולקחתי את הילד למטפלת וחזרתי, ומה שנייה לי כמו שגרה אפורה, כאילו הרגשתי שבחוץ אפורה, אני אפורה, אבל ממשיכים ביום שלי. ואז יום אחד בא לי, נסענו לבני ברק לשבת, לחמותי, ואני קולטת אותו, פונה לפנייה לתל אביב. אמרתי לו, מה אתה עושה? אז הוא אומר לי, אני נוסע לקנות לך סטודיו. אמרתי לו, מה נעשה עם סטודיו? הוא אומר, אנחנו נקים סטודיו בבית. ואמרתי לו, מה? ואני, באופי שלי, אני תמיד אמרתי, לא מתאים להיות עצמאית. אני צריכה להיות שכירה, אני צריכה שאני אקום בבוקר ויגידו לי מה הלוז. ואני אגיד לכם את האמת, זה ממש הפחיד אותי. מה נראה לך? היה חנות שנקראת פוטו-פריק, היא עדיין קיימת בטח. וואי, אני קניתי שם גם את כל הציוד שלי. והתיישבנו, קנינו, השקבנו שם מלא כסף. אני זוכרת שהייתי בחורה, הלכתי עם אח שלי, תקשיבי, היה לו רכב עם פגז' ענק, היה לו עסק. מסט. נכנסתי לשם, עכשיו אין לי מושג, כאילו... לא ידעתי מה אני צריכה לקנות. והם פשוט נתנו לי דברים שבחיים לא השתמשתי בהם, אבל לא בקטע רע. לא ללכלך. פשוט אמרנו שאני רוצה להקים סטודיו, ולא ידעתי מה בדיוק אני רוצה. זה הבעיה שלי, הגעתי פשוט לא מוכנה. קניתי ציוד, אני זוכרת ב10,000 שקל, הייתי בתור בחורה. והרקעים, כמה עלו. עבדתי, ופשוט אמרתי, מה אכפת לי הכסף? תשלומים. לא, הבאתי ככה, הכל, כאילו. אבל תקשיבו, אני זוכרת את זה. ופשוט הרגשתי שמישהו לקח אותי, אמר לי, אוקיי, יש לך סטודיו. אוקיי, הקמנו את הסטודיו, אנחנו זוג צעיר. איזה מטורף. זה היה מטורף. אני לא יודעת שככה זה התחיל. ככה זה התחיל, פנינו פשוט לתל אביב. וקדחנו ביחידת דיור שגרנו, והרגשתי שאם אני לא אהיה הצלמת הכי טובה בישראל, אני אסגור את הסטודיו. וזה מה שעשיתי. עכשיו, פשוט הלכתי, למדתי עוד, סיפרתי עוד את התהליך גם בפרק הקודם, מי שרוצה שתקשיב, ואצלי, לי לקח הרבה זמן. זאת אומרת, יש נשים, ואני רואה גם תלמידות שלי שמגיעות ללמוד אצלי, ובום, הם שנייה ונהיות צלמות. יש כאלה שצריכות תהליך. לי איתים התהליך, ולי היה מתאים שמישהו ידחוף אותי. עכשיו, יש כאלה שלא לדחוף את עצמם, או שאלה ברירה. אנחנו הפוכות. בקטע הזה אנחנו הפוכות. נכון. אבל אני רק שנייה אגיד, ואני אסגור את זה שנייה, ואני אגיד שאם הוא לא היה הולך ופונה לתל אביב וקונה לי את הסטודיו,
אני היום לא הייתי צלמת. עכשיו, זה נשמע, וואו, כאילו, לא, אני ממש, אני כל אומרת לו את זה, אני אומרת לו את זה, שאם לא היה לוקח ועושה לי את הצעד הראשון, אז, וזה בעצם הנושא שדיברנו, והתחלנו, שזה סביבה תומכת. עכשיו, זה לא חייב להיות בעל, זה חייב להיות אבל סביבה. זה היה קצת שונה. אני מעצמי, כאילו, כל הזמן דוחפת את עצמי, ורוצה להתקדם, ויש לי איזשהו סוג של, זה בא לי באמת מעצמי. זה הגיע לך, אבל מהטבעי, כאילו ככה התחלת? אבל אני אגיד לך מה, כאילו, נגיד, המעבר שעשיתי מהשכירה לעצמאית, היה משהו שאני רציתי אותו, עכשיו בעלי, הוא בעצמו גם פחד מכל זה. הוא לא כאילו היה במקום של להגיד, בטח, זה יעבוד, הכל יהיה בסדר, תעשיתי. הוא פחד, אבל הוא יותר פחד כנראה מלעצור אותי. זאת אומרת, הוא ראה שאני ממש רוצה את זה, הוא פשוט היה שם. הוא לא דחף אותי לזה, הוא אמר, אוקיי, אנחנו נסתדר, אנחנו נתמודד. ואחרי שעשיתי את הצעד הראשון, אני גם זוכרת שלקחתי מחסן, היה כאילו, לאח שלי איזשהו מחסן שהוא הזכיר, עם ציוד שלו, של העסק שלו, ושמתי שם פינה עם וילון, שעשיתי שם סטודיו. הנה, התחלנו מהתחתית. זה היה ממש קצר, אבל. עשיתי שם צילומי חלקיה, וזה היה נוראי. נוראי. גם אני חושבת... חנייה תת-קרקעית, לא היה שם אוויר לנשום. אחר כך חשבתי, למה התמונות לא יוצאו טוב? כי באמת המקום היה נורא קטן. אני צילמתי בשיש, אני נתקעתי בשיש, הייתי הולכת לאחורה, ונתקעת בשיש, אבל אז עברנו. אבל אז כאילו, אני מדברת לך על כלום זמן, על חודשיים, 3, אמרתי, לא, ככה אני לא עובדת. זה לא הדרך. אני חושבת שזה מהקטע, לעצור שנייה. כן, וכאילו, וזה משהו שיש לי, כאילו שאני לא מוותרת לעצמי, ואני גם לא מוותרת לעצמי על כאילו שיהיה לי טוב, שאני אהיה שמחה בסיטואציה. נכון. אני חושבת שזה גם סוג של מתנה שיש לי, כאילו שאני ממש עקשנית על זה, שאני, לא מעניין אותי עכשיו הכסף, ולא מעניין אותי מלא דברים. אנחנו נעשה לעצמנו שיהיה לנו טוב. כן. ולא לוותר. לפעמים כאילו, אני אומרת, למה לא לחיות חיים כאילו... נכון. כאילו, את תוכל להישאר באותו מקום, במקום הבטוח שלך. אבל זה קשה, כי נגיד, כשלא היה לי את התמיכה, אז עזבתי את המקום שם, ואז אמרתי, אוקיי, אני צריכה לעבור לדירה יותר גדולה, עם עוד חדר, עכשיו אנחנו זוג צעיר, אוקיי? אני אזכיר ש5 שנים היינו זוג צעיר, זה לא היה איזה משהו ש... ואמרתי, אני צריכה לעבור לדירת 3 חדרים, ובא לי כאילו, אנחנו ביחידה יפה, מה? הלכתי, אני זוכרת, חזרתי מהבריחה עם חברה, וראיתי איזה מישהו שהיא פתק שלי, קיצור, נכנסתי בחזור ביום שישי, לאיזושהי דירה של מישהו שהוא אמר שהוא מזכיר ב3 חדרים, זה היה הוא עדיין באמצע לשפץ, אני רואה אותו כאילו עדיין לא מוכן לדירה. אני רוצה את הדירה. ואני באה ואני מסתכלת ואני אומרת, וואי, זה בדיוק מושלם, יש פה עוד חדר, יש פה כניסה, יש פה זה. ביום שישי, אני אומרת לבעלי, בוא רגע, אני רוצה לראות לך איזה דירה, והוא כאילו, מה את רוצה מהחיים שלי? הוא מגיע איתי לראות את הדירה, ואנחנו סוגרים איתו, כאילו, דירת 3 חדרים, זוג צעיר. והיה שם חדר לסטודיו. היה חדר לסטודיו. וואי. וככה זה כאילו להתגלגל כל פעם. לא התחלתי עם סטודיו מטורף, התחלתי כן צעד, אבל כל צעד שעשיתי, כבר ראיתי כאילו, את הוויז'ן שלי, כאילו איך זה, שזה לא... זאת אומרת, הייתי שם בחדר, הייתי שם 3 שנים, אני חושבת, אבל ידעתי שזה לא הסטודיו שאני חולמת עליו, כאילו שלא. אני רוצה משהו יותר גדול, יותר מפנק להולדת. כל הזמן כאילו אני חושבת מה הלאה, אז יש לי את המטרה, ואני מגיעה אליה לאט, אבל אני כן חייבת להגיד שאני מרגישה שזה איזשהו משהו פנימי שלי מאוד חזק. נכון. עכשיו, הסביבה שהיא תמכה בי, זאת אומרת, שהם אמרו לי, המשפחה שלי, החברות שלי, איזה תמונות יפות, וואו, וזה, איזה שירות יש לך, איזה זה. כן, בוא נדבר שנייה על הקטע של... כן, אז כאילו... הסביבה הקרובה אלינו, אוקיי? זהו, אז כאילו כל פעם שבעלי אמר לי, התמונות שלך מהממות, זה לא מספיק, כאילו, הרי ברור שהוא יגיד שהתמונות שלי מהממות, מה הוא יגיד? וואלה, את מצלמת מכוער? זה ברור. אני כן חיפשתי כאילו את המשהו היותר... ההזדהות יותר, אוקיי? אז בואו נדבר קצת על ליצור לעצמנו את הסביבה שלנו. מה זה בעצם אומר? אני אשתף גם, אנחנו פשוט עכשיו הולכות אחורה. נכנסתי לקבוצה של צלמות. בדיוק. זאת אומרת, לכל מקצוע יש את הקולגות שלה ואת העסקים. אני דבר ראשון, לא נכנסתי לקבוצה של צלמות, נכנסתי לקבוצה עסקית. יש בכל שכונה שבה אתן נמצאות, אני אגלה לכם סוד, יש קבוצות שנקראות נטוורקינג. היום בכלל, בטוח. היום זה דבר פעיל מאוד. ונכנסתי, אני ממש בסייעתא דשמיא מטורפת, אחרי פשוט חופשת עדה, בום, נכנסתי לקבוצת נטוורקינג, אני גרה בביתר, ואני חייבת להם מלא הכרת תודה, זאת אומרת, הייתי צלמת מעולה כבר, הייתי כבר אחרי שלמדתי שוב,
היה לי את הידע בידיים, הייתי תותחית, אוקיי? אבל הרגשתי שאני צריכה סביבה, הרגשתי שאני צריכה דרייב, אני צריכה לקום בבוקר ואני צריכה לדעת מה לעשות היום, איך לשווק. זאת אומרת, זה העניין פה, של להיות צלמת הכי טובה שיש, זה לא מספיק. זה לא מספיק. ואז... לא רק צלמת. צלמת. לדעת את המקצוע, זה לא מספיק. נכון. יש פה כל כך הרבה דברים שהם... תתי נושאים, שזה רק מהסביבה שאת מגיעה, וגם מהניסיון. ואני יכולה, אני אומרת ככה, אני חכם כבעל ניסיון, הגעתי לנטוורקינג, הגעתי עם אוזניים ולב פתוח. הלב שלי, האוזניים לא מספיק שהם יהיו פתוח. הגעתי ועשיתי שינויים קשים מאוד. היה לי שם חברות שהם נהפכו לחברות גם לחיים, ופשוט... הנה, איך אנחנו הכרנו? קבוצה של צלמות. קבוצה של צלמות. היינו שם כמה זמן בלי בכלל לדבר אחת עם השנייה? 2 נכון, ואז פתאום נוצר הקשר. ותחשבי על הקבוצה הראשונה, נכון. לא דיברנו בינינו, כאילו זה היה כזה... פשוט את צריכה למצוא שם את הבנות שהן יותר בראש שלך ואת הכל, ולהתייעץ על דברים שחשובים באמת. ולצאת ביחד, כאילו לא לפחד מזה. ואני חושבת שיש בזה, אני יכולה להגיד, היום אני לגמרי לא ממיתה מהערך של עצמי. יש לי כמויות של כוחות, יש לי כמויות של דרייב, אבל אני יכולה להגיד, בלב שלהם, שבלי החברות שלי, הסביבה שלי והמשפחה, גם הקרובה אפילו שתמכו, אני לא הייתי במקום שבו אני היום, ואני ממש מאמינה בזה, ואני רוצה שכל אחד ששומעת אותנו עכשיו ואומרת לעצמי, בסדר, אבל לך יש חברות, בסדר, אבל לרחל ולתמי, בסדר, יש להם את אחת השנייה, לא יודעת, שתחשוב שנייה, תעצור רגע ותבין. אם יש כאן בעיה של מקום עסקי, יש למצוא קבוצות שכונתיות, אם יש מקום של קבוצה של... גם צריך להשקיע בזה, אני חייבת להגיד ש... וזהו, אין כאן תביאו לי. בדיוק, זה לצאת, זה לפנות זמן, זה לדבר, זה לנהל את השיח, זה לעזור, זה... אני גם, כאילו, מלא פעמים בקבוצות של הצלמות, אני זוכרת בקבוצה, כאילו, הישנה יותר, היה שם מלא, ממש, היה שם מלא, כאילו, בנות שבאו אחרי סשן צילומים ופשוט התפרקו שם. רק מניחה את זה כאן, שככה וככה וככה וככה, ואז כל אחד תמיכה, עזרה, ואז כאילו, היא כבר מרגישה איזושהי הקלה, והיא כבר אחרי זה, וזה כל כך נותן, אני כאילו... להיות לבד בסיטואציה כל השאלות האלה, כאילו, גם אפילו מול התנהלות מול לקוחות וכל זה, שאת יודעת שיש לך כאילו מקום שכולם מבינים אותך, כולם איתך, כולם באותה סירה, זה כאילו נותן לך הרבה כוח, נותן לך מלא הבנה כאילו איך להתקדם, איך להמשיך. אנחנו ממש, גם אני וגם תמי, אנחנו הרבה מדברות על זה, שבעצם העניין פה, הסיפור פה והנקודה פה, זה למצוא. עכשיו, אנחנו לפעמים גם מקבלות תגובות בסטטוסים. וואי, איזה כיף לכם, אפשר להיות חברה שלך, אפשר להיות זה. עכשיו, זה באמת השקעה, אני חושבת שזה... הן לא מבינות את נגיד כשתמי משתפת אותי בקושי מסוים, או חברה אחרת שהיא עוברת, אני קצת נושאת את הקושי הזה איתי, יום-יומיים, עד שאני אמצא לפתרון, וכשהיא שומעת קושי שלי, זאת אומרת, את זה בנות לא מבינות, הן רואות את היציאות, הן רואות את החברות, הן רואות את איזה כיף לכם, הן לא מבינות שזאת עבודה קשה. אני גם חושבת שכל אחת יכולה ליצור לעצמה את הסביבה הזאת. והיא לא יכולה להיות, גם לא יכולה להיות קולגות, אני חושבת שזה... נכון, קולגות זה נושא רגיש לפעמים לבנות. נכון. פשוט תמצאי לך עצמאית שמבינה אותך. וזה יכול להיות אחות, זה יכול להיות חברה, זה יכול להיות בדודה, וזה יכול להיות שכנה. פשוט לפתוח את הלב. אני חושבת שברגע שאת פותחת את הלב, זה יגיע אלייך. ושאת מבינה שזה משהו שאת צריכה ליצור לעצמך. זה לא נופל מהשמיים, זה פשוט... זה לא הגיע לי מהשמיים, זה הגיע לי עם עבודה. הגיע לך מהשמיים? נכנסתי לקבוצות, יצרתי היכרויות, יצאנו למסעדה, אז בדרך חזור, התחברתי לבנות, המשכנו אותו שיח, וואטסאפ וזה, זה לא... אני רק אגיד, וזה לא יכול להיות, תנו לי. את צריכה לתת מעצמך כדי לקבל. אני יכולה לשתף שסתם, לי יש נגיד קבוצה שאני משתפת שמה, אביזרים מצולמים, אוקיי? זאת אומרת, אבל זה לא גורם ממני, הכל בסדר, מלא כותבים לי, תמיד אחרי שאני משתפת קישור, למה את משתפת? איזה מוזר, וזה, לא, מבחינתי, בשמחה, יש קולגות ששואלות אותי שאלות, אני תמיד עונה לה. נכון. וזה משהו שאני חושבת שזה לא מובן מאליו, הרבה אנחנו מקבלות את זה, כאילו אנחנו כבר רגילות לזה, אבל לפעמים שזה צלמות חדשות, הן בהלם, נכון? לפעמים שאלות, וואי, אני בהלם. בוא נדבר שנייה, שלפעמים הסביבה התומכת שלנו, שאני במרכאות, היא בעצם משליחה את הפחדים שלה, שזה משהו שהיא רוצה להגן עלינו בעצם. בעצם אנשים שסביבנו רוצים להגן עלינו מלטעות, אז זה משליחה את הפחדים שיש לה. זאת אומרת, מכל מה נגיד מישהי חברה, שהיא לא רוצה שתיתי, נגיד היא עשתה איזה משהו, והעבר שלה משליח על זה, והיא לא רוצה שתיתי, אז היא בעצם משליחה את הפחדים שיש לה. והיא אומרת לך, נגיד, זה לא יעבוד, אין מספיק בוא נגיד ככה משפטים, שיכולים ככה, שהסביבה, התומכת במרכאות יכולה להגיד, זאת אומרת, הסביבה שמורידה לנו, יכולים להגיד, ויכולים בעצם לעצור אותנו מלפעול. לגמרי. נגיד שזה שוק רווי בטירוף. בוא נתחיל. ממש משפטים, שאומרים לנו, מפחידים אותנו. אוקיי, וזה לא חייב להיות דווקא על צילום. אבל אנחנו נגיד מהתחום שלנו. את רוצה ללמוד משהו שהשוק שלך רווי, אימא'לה, יש כמויות של צלמות, יש כמויות של מאפרות. תעניות, אימא'לה, כאילו, למי אני אגש בכלל? למה שיבואו דווקא אלייך? למה שיבואו אלייך?
איך יכירו אותך בכלל, כאילו... בוא נדבר על כסף. מה, תיכנסי עכשיו לחובות, ואיך תחזירי את כל החובות, ואיך יהיה לך כסף? בשביל להתחיל צריך איזשהו התחלה. נכון. בשביל המשכורת החודשית. היה פעם משפט כזה, מה, הילדים שלך ירעבו ללחם בשביל שתגשימי את החלומות שלך? זה משפט מחיץ ומאוד מאוד מאוד עוצר. יש לך, מי אמר לך שהלקוחות שלך יהיו מרוצים ממך? יש משפט כזה, כאילו, ואולי הלקוחות שלך לא יהיו מרוצים ממך, וזאת אומרת, אני מאוד מאמינה שהסביבה שלנו, כאילו, ויכול רוצה להגן עלינו, אבל זה משפטים... כאילו, זה משפטים שלא באים באמת בשביל להוריד לנו, מידע. הם לא מגיעים מידע, הם מגיעים גם מפחדים. לא מתכוונים בכוונות רעות, הם לא רוצים עכשיו כאילו לעצור אותך להגשים את החלומות, אבל זה מה שקורה. כאילו, הם פשוט עוצרים אותך, כי את פתאום נכנסת לזה שוב. וואי, אולי באמת לא, איך הכירו אותי באמת יש שוק רווי, כאילו, איך הכירו אותי. ומה זה עושה? זה כמו, את מכירה את התמרורי העצור? ממש, את אומרת, כאילו, וואי, אולי אני לא חושבת מספיק, ואולי כאילו אלה מבחוץ הרבה יותר חכמים ממני, נכון. וזה לא נכון להיכנס לזה, וכאילו, אז באמת, אז מה בעצם התשובה? אם מישהו אומרת לך, אבל כולם אומרים לי אבל הם אמרו לי זאת אומרת, את עושה את מה שאת יכולה. זאת אומרת, את יודעת מה הכישרון שלך. את גם צריכה להפריד ולהבין האם אז זאתי שאומרת לך את זה, היא באמת באה לתמוך בך, או שאין לה בכלל, כאילו, זה משנה אם זה בעל, או שזה חברה שכאילו, לפעמים אני אומרת לעצמי, זאת לא הסביבה התומכת שלי. שנייה, בואי נחפש את הסביבה של, כאילו... על משהו קטן כזה, אפשר לשתינו. נגיד, סטטוסים. נגיד, אני בשביל לעשות שיווק, אני צריכה לעלות סטטוס, סטורי, אינסטגרם, ומלא פעמים קיבלנו תגובות מהסביבה של מה את עושה כאן בכלל, למי את מדברת, כאילו, אני, הסביבה שלי דווקא ברוך השם, המשפחה שלי תמכה בי מאוד, אבל שמעתי רעשי רקע מסביב, שמעתי את זה בעקיפין עליי. וואי, זאת הסתלבטות בסעודות שבת, או כל מיני כאלה. עכשיו, זה צריך להיות עם מסננת מאוד מאוד, אני רוצה להגיד להם ככה עצה קטנה נגיד לגבי הסטטוסים. אני חושבת שזה, כאילו, עצה שבאמת... עצה שעזרה לי מאוד. יפה, וואי. חד משמעית. איזה כיף לשמוע. נכון. אני שמעתי את זה בפודקאסט אחר, שבעצם כל מה שקורה ברשת, זה לא רק על בכלל לעלות סטטוסים, זה לעלות את עצמך, זה כאילו להיות חופשייה ולעשות את מה שאת באמת רוצה. אם לא נוח לך לעלות את עצמך, אל תעלי את עצמך, אבל נכון. כן בשביל לעשות מה שאת באמת רוצה. זה היה משימה כזאת, תחשבי על 3 אנשים שבגללם את מונעת את עצמך להעלות את הסטטוס הזה, את הדבר הספציפי הזה והזה. בדרך כלל יש את הדמויות האלה, אוקיי? שעולה לך בראש כאילו, בטח היא תגיב לי ככה, בטח היא תחשוב עליי ככה, בטח... זה יכול להיות משפחה, זה יכול להיות חברות, זה יכול להיות כל בן אדם. לכל אחת יש את האלה שעוצרות אותה. אני כאילו אמרתי, אין מישהו כזה, ואז כשחשבתי על זה, את יודעת מה, עלה לי 2, לא עלה לי 3, אבל זה היה מספיק בשביל כאילו לחשוב עוד פעם אם להעלות את התוכן הזה. וזה עוצר, עכשיו כל הקטע בתוכן זה ספונטניות. את רוצה להעלות משהו, בום, תעלי. לא, גם לעשות באמת את מה שאת רוצה, כאילו שאת לא צריכה לעצור. אז רגע, אז מה השיטה? אז הדבר הוא כזה, לקחת, לרשום 3 אנשים שעולים לך, בעצם שעוצרים אותך ומונים ממך בשביל לעשות מה שאת רוצה, להעלות את התוכן שאת רוצה, להתקדם בעניין הזה, ולרשום מה היה קורה אם לא היית מתייחסת ל3 האנשים האלה. אם נגיד עכשיו את חוסמת אותם, הם לא רואים את הסטטוסים שלך. אני שואלת אותך, התשובה היא לחסום? שנייה. את חושבת, מה היה קורה אם הם לא היו רואות? האם היית מעלה את עצמך בספונטניות? כן. ומה היה קורה כשהיית מעלה את עצמך בספונטניות? מושלם. וואלה, היה טוב. היה לי תוכן יותר טוב, הייתי יותר חופשייה, הייתי עושה מה שאני רוצה, לא הייתי מרגישה כל זמן שאני עוצרת את עצמי ושאני כל כך ביקורתית כלפי עצמי. אז השאלה, האם בשביל האנשים האלה שווה לך לעצור את עצמך? אז בשביל האנשים האלה, כאילו, האם הבן אדם הזה שווה את זה, שבגללו את לא מתקדמת ואת לא עושה את מה שאת רוצה, ואת לא... הבחירה בידיים שלך, או שאת חוסמת, וזה לא מומלץ, כי אז את פותחת איתו חזית, איתה חזית, או שאת פשוט מתעלמת, זאת אומרת, זה לא שווה שבשביל הבן אדם הזה, אני אעצור את עצמי, מה שאת צריכה תעשי בשביל להוריד ממך את הרעש רקע הזה, ובעצם... את כל הזמזומים של הדבורים, לפעמים אומרת, כאילו, להנמיך שנייה, ואז מתקדמים כבר לשלב הבא. אז בעצם אנחנו אמרנו את כל הפחדים שלנו, ודיברנו גם בפרק הקודם וגם בפרק הזה, אז כל הפחדים, על כל המפלצות שלנו, אוקיי? ואנחנו בעצם רוצות לפרק ולהתקדם לשלב הבא, לקחת את הפחדים למעשים. אוקיי? לקחת פחד למעשה. בעצם הפחד הוא, אוקיי, הפחד של הסביבה, כל מה שאמרנו. ובעצם איך אנחנו לוקחים את הפחד למעשה. אז במקום להגיד, נגיד ניקח פחד של לא יהיו לי לקוחות, מה אני אעשה, לא יהיה לי כסף, לא יהיה לי לקוחות, לא יהיה לי משכורת. אוקיי, אז רגע, זה הנושא, ואז התשובה היא, אוקיי, אז במקום להגיד לא יהיה לי, להגיד איך יהיו לי. איך יהיו לי, זה באמת כאילו לשנות... זה ממש שינוי בתפיסה, ושינוי ברמת על להשאיר דברים בתוך הראש, ולהביא אותם
ואז להביא אותם לביצוע. זאת אומרת, ברגע שאני אומרת, לא איך יהיו לי, מה יהיו לי, ולא איך, להגיד, הפוך, התבלבלתי. במקום להגיד, לא יהיו לי לקוחות, להגיד, איך יהיו לי לקוחות. מהם הדרכים? מהם הדרכים, בעצם שהלקוחות האלה יגיעו אליי. עכשיו, זה ממש בכל דבר. אם נגיד, לא יהיה לי קהל בסטטוסים, לכן לא שווה לי להתחיל עסק חדש. אז תשובה היא, איך יהיה לי קהל בסטטוסים? את יודעת מה יותר מזה, אם הדבר הזה שמונע אותך, אם הפחד שלך הוא, איך אני יכולה לשווק אם אני לא יכולה לשווק בסטטוס? כן. אין לי סטטוסים. איך אני אצא? היום הכל בסטטוסים. אז תגידי, אוקיי, אז מה הם הדרכים האחרות שנשארו לי לשווק את עצמי ולהתקדם? הרי יש מיילים. כן. אנחנו יכולות להגיד לך עכשיו מלא פתרונות. יש מלא פתרונות. פשוט צריך, במקום לקחת את הפחד הזה של כאילו, מה אני עושה? אוקיי, אז איך אני עושה? בשביל להגיע לדבר הזה והזה. וזה בכל תחום, אנחנו מביאות הרבה מהעולם שלנו, אבל אני רוצה שבאמת בנות יבינו שזה בכל תחום שהוא, זה להגיע למקום למה לא, ובמקום להגיד איך אני מגיעה. עכשיו, מגיעים ממקום של הלא ולאיך, הם מגיעים למקומות מטורפים. כאילו, אני יכולה להגיד סיפורים, רוצה להגיד איזה סיפור שכאילו היה לך איזה פחד שממש מנע ממך להתקדם, ופשוט אמרת, אני יכולה לשתף עליי. אני יכולה לשתף היה לי חלום לפני שנים, להיות מורה פרטית. מבחינתי זה היה נשמע החלום של החיים שלי, ולא ידעתי איך. אמרתי לא, אבל אני לא יודעת זה, ואתם יודעות איך הם ידעו, פשוט ברגע שהבנתי את זה, התגברתי על הפחד הזה, היה לי את התלמידה הראשונה מהמאמת שלי, קראו לה נעמי, והיא פשוט, סיימה בהצלחה, היא נהייתה צלמת, אלופה, ואז בכלל, מזה שהבנתי שאני רוצה להיות צלמת, מורה לצילום פרטית, אצלי זה מאוד העניין של הפרטית, הבנתי שאני מאוד רוצה לגנס גם לתחום של טיפול. וזה קטע שהיא עצמה הזכירה לי את זה שאמרתי לה את זה, כי זה תוך כדי הבנתי. זאת אומרת, רגע שהתגברתי על פחד אחד שלי, שזה היה ללמד. תגיעו אותך כאילו לדבר הבא כבר. כן, אז בכלל, אני חושבת שיש כאן עניין הרבה יותר עמוק מזה. זאת אומרת, שוב, דיברנו על קטע של סקרנות. אני סקרנית לגלות מה יקרה אחרי שאני אגלה את איך להגיע ללקוחות שלי, לאן עוד אני אגיע, וזה מטורף, זה בכל תחום, זה לגמרי, אני רואה את זה, במקום הכי אמיתי וכנה, שפשוט ברגע שאת מגיעה ממקום שאני רוצה בעצם להגיע ולגלות בסקרנות את הדרך שאמורה להגיע אליי, וליהנות מהדרך הזאת, אז את מגיעה למקומות שאפילו לא חשבתי, אני לפני שהתחלתי ללמד או פרטי, החלום של טיפול ולשלב את זה איכשהו, היה נשמע רחוק מאוד, לא קשור אליי. ואז הבנתי שזה הכיוון. וברגע שאת מנצחת את הפחד הזה, את יכולה להגיע למקומות מטורפים. אז פשוט, שוב, אנחנו נסכם את זה, כי זה ממש מאוד, מאוד, מאוד חשוב. לכל להגיד, לא יהיו לי, להגיד, איך יהיו לי. איך אני מגיעה, וזה לדעתי כבר מביא אותנו לשלב הבא. לפרק הבא כבר נראה נגיע לזה. כן, אבל נעשה שנייה תקציר, שהשלב הבא זה בעצם, איך אני באמת מתחילה, זה עם לוח מטרות ויעדים, עם מה הרצונות שלך, איך את רוצה שיקרה, מה את רוצה שיקרה, ממש כאילו לעשות לך איזשהו דרך. חזון, אנחנו מדברים על זה, חזון ברור. מטרות, יעדים. אפשר להגיד את זה בשתי מילים? להבין גם שעסק זה, כאילו, יש בו כל כך הרבה דברים שאנחנו לא חושבים עליו. כן, איך אנחנו אומרים? צלמות הן חזאיות, פסיכולוגיות, ליצניות, גננות. עכשיו בוא נדבר, עזבו צלמות, בוא נדבר על עסק באופן כללי. כן. את מזכירה של העסק שלך, את המשווקת של העסק שלך. את עושה אשת מחירות. נכון. פיננסים. המנקה. של העסק שלך. ולכן יש כל כך הרבה דברים, שברגע שאת מבינה שאת צריכה לעשות את כל הדברים האלה כדי להגיע בעצם למטרה שלך, ההבנה, בוא נגיד, עצם ההבנה זה כבר משהו. אנחנו נדבר על המשימה של השבוע. יאללה? רוצה לספר על המשימה? אנחנו נגיד רגע הקדמה. למי שלא יודעת ולא הייתה בפרק הקודם, שיש לנו אתגר. יש אתגר, כל סוף פרק, בשביל שתיקחו באמת את הפרק הזה ותעשו איתו משהו, תתקדמו עם המטרות שלכם. נכון. אז המשימה הפעם היא, אם דיברנו על סביבה תומכת והרחבנו על זה כל כך הרבה, אז אם אין לך סביבה תומכת, את מרגישה שאת קצת תקועה במקום הזה. אפילו אם יש לך, או אפילו אם יש לך ואת מרגישה שאת רוצה עוד יותר. כן, תמיד באמת אפשר, אין בזה סוף. בוא נגיד ככה, אם יש לך, פשוט קחי את החברה שתמיד יש לך אותה, וצאי איתה לכוס קפה, את זה אנחנו נפנק אותך עלינו, בחסות פוקוס עלייך. ותתקדמי, כאילו, עם משהו שאת רוצה... אולי תשתפי אותה בקושי מסוים שאת רוצה, ולפעמים או באיזשהו חלום שלך, ואין לך את האומץ להתחיל. אבל רגע, אנחנו רק דיברנו על סביבה תומכת אמיתית, לא סביבה שתשליך עליך את הפחדים שלה, כמו שדיברנו בפרק, ופשוט להתקדם הלאה. ואם אין לך את הסביבה התומכת הזאת, תנסי לחשוב איך לא, אין לי,
איך אני יוצרת אותה. זה אומר להיכנס לקבוצות ולחפש. עכשיו רגע, איך, או לרשום לנו, יצאתי עם חברה שלי, בעצם לכתוב את המייל שמופיעה כאן למטה, גם בתיאור של הסרטון, ובעצם לרשום, יצאתי עם חברה מסוימת, ואלה תובנות, או... איזה משימה כיפית. אימא'לה, אנחנו אשכרה שולחות אותם לטבע, או לבית קפה. תפנו לכם, לא צריך אותם משעה, שעתיים, פשוט לעשות סדר, תשתפו. עכשיו תזכירי שגם תשתפי את, ותשמעי, ותגיעי עם לב פתוח לשמוע גם מה שהיא אומרת, שזה מה שהכי חשוב. הדדי, זה חייב להיות הדדי. זה חייב להיות הדדי. אז יאללה, תמי, היה לי ממש כיף לדבר איתך. וואו. בפרק הזה, אני רוצה שהבנות תיקחו כאן כל כך הרבה, ואני רוצה לדחוף הרבה בפרק, אבל אנחנו נחכה לפרק הבא, כי אנחנו ממש הגענו כאן לתחילה של נושא שאנחנו נפרט עליו בפרק הבא בעזרת השם. אז יאללה. אז היה לנו כיף. נשתמע. להתראות.